בתחנות האוטובוס החדשות בחיפה ניכרת השקעה רבה, הן בעיצוב והן בנגישות לנכים. אך תחנות אלו אינן עונות על צורכי הנוסעים בדברים הבסיסיים ביותר. ספסלי הישיבה צרים וקצרים ומאפשרים מקום ישיבה לשני נוסעים בלבד. כשיורד גשם או כשהשמש קופחת, התחנות אינן מגינות על עומדים בתוך התחנה. קניון חיפה, ספסל לשתי אנשים בגובה 30 סנטימטר. מה, עשו כיסא של שלוש מקומות? מה אם רק אנשים מסכנים פה לשבת? ספסל מגיע ל-67 סנטימטר. אף אחד לא יכול לשבת. זאת גם תחנה ישנה, נכון, אבל נוחה מבחינת ישיבה. 5 מקומות ישיבה שהם בדיוק באורך של הספסל הקודם שראינו בתחנה אחרת ממתכת. בתחנה חדשה. צווית של מדרכה כזו שאי אפשר לעמוד. לא יכולתי להבין למה כואב לי גב פתאום. עד שקלטתי שאני עומדת 15 ויותר במדרכה. ראית? היא עקומה. באף אחת מתחנות אגד בחיפה לא מוצג מידע לנוסע. מידע שאמור לכלול על פי החוק את מסלול הנסיעה של האוטובוס, תדירות הקו ושעות פעילות הקו, וכן את הטלפונים ופרטי ההתקשרות עם חברת אגד במקרה של תקלה או בעיה. לא מובן לי למה אני צריכה לתכנן שעה מראש, גם לחכות, לפעמים יותר מ-40 דקות לחכות בתחנה שנייה. חשוב לציין שבערים רבות בישראל המידע מוצג כמתבקש בחוק. כיום בתחנות אגד בחיפה מופיע מספר הקו ויעדו הסופי בלבד. העומדים בתחנה ממתינים בחוסר ודאות, מתוסכלים ומבולבלים. הייתי בהרבה ארצות, יש תחנה, יש לוח זמנים, שאצלנו זה לא קיים. אין אפילו מקום שמראה לנו שצריך להיות לוח זמנים. אף פעם אני לא יודעת מתי הוא מגיע. זאת אומרת, אם אני צריכה מחר שוב להיות בצלונים, ב-5, אין לי מושג מתי אני צריכה לצאת מהבית בשביל להגיע לקונגרסים, ב-5.